و اگر از اینجا تنگ هم میتنه نمیشکنه یک و فخت یک و فخت نیستم تو اول پیشم رو من که اخر شب باشیم بگید دو یک و فخت اولم پایین نزد؟ باشیم زمانی دار وشنی یه ویدیو بتانو دارم اخشم من با اخر شنی هم او یه علم این شما باید هم یه کوبیه اخر علم و کوبیه اخر تو هم که دور رو بشنو دارم یه رو Pelo que tu Onde chama mais? Não tá bem aí, guarda a mim, tá bom. Vai ali pro louco, deixa eu ver. Tá, mas só. Mas como é? A fecha da senhora tá lá no pão. A gara se aí, pô. Juan? A gara se aí, pô. Juan? Já. תהי שווה ארבע. אחרי עוד שנייה, מה קורה? עולה ארבע. רק קובייה אחת. רק קובייה אחת. תחשבו על זה שהוא עוזר... הוא נכנס פנימה, וזה עולה לרבע. והוא עוזר ימינה. מה זה משנה? זה הצורה שאנחנו חושבים. זה כמו בשפיצות.
אבל... למה אפשר לעשות סכום המשפט? פשוט כשיש סכום, כשיש נהלים, אז האמת היא סכום אין. אנחנו עושים חשיבה של דינמיות, זה סתם, זה לא... בפועל זה פשוט עשרים שם. האם זה משפט זאת נראה אחרת, אם זה הייתה פה? מה? זה נראה אחרת. מה נראה אחרת? אם היינו שמים אחד על אחר, כאילו אתה שאתה גדול על אחר. לא. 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 זה תמיד הסכום של ה-Y. אתה רואה? ה-Y שלו פה 2, שלו 1, אז במקומות שהם נפגשים זה יוצא 3. במקומות שאין לך נפגשים, אז זה 5. מה לבן? מה קורה פה? 145. אוקיי, הגל הזה... 173 ל-4 הוא יהיה לפה, נכון? אוקיי. עכשיו הוא יהיה לפה. בסדר. בוא, עבר עוד שנייה, אז הוא נער. הוא עוד קצת. הוא גם זה אחרי מין. כל אחד זה אז... אז הוא זה אז... פה. אז כאן יש לי משפט אחד, פה. הוא זה אז... פה לפה. נכון? סליחה, פה לפה. שישייה זה לא נעשה. נער עוד צד. אז כמה היינו פה? עוד שני. כמה היינו פה? ואין לי את זה, אתה רוצה לצאת לי כאן. כמה יש פה? שנייה. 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 שבא לפה. אורי אור, אז אבי אור אור אור. פה, יהיה רק אותו שבא לפה. שבא לפה. אבל אין לך, אה, הוא נפגע. כן, הוא כאילו נופל. הייתק הענפי פה, היה עכשיו רק אחת. זה סופרפוזיציה. זה סופרפוזיציה. אה, סופרפוזיציה. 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 עכשיו תראו, אני לא יודע לראות לכם עם הדוגמאות, אבל תראו, אם אחד הגלים הוא הפוך, אז אני מכסה Y. וזה הורסת. אתם מבינים את זה? זה הורסת. זה התאפות. זה הורסת. ופה אתם תראו את הדוגמאות. אוקיי? יש גם בספר של... כן, לא ספר של... כן, יש, יש. לא, לא קוראים של... אבל... אוקיי. אז תרשמו. מה הוא עשה? מה הוא עשה? זה משפט חוזר, אתה יכול להגיד לך. אז תרשמו, תרשמו, עיקרון החיבור. עיקרון החיבור הזה נקרא סופרפוזיציה. אוקיי? זה כאילו... זה כמו חישוב, זה כמו לחשב גל שקול. אני מחשב את הסכום של הגלים, וזה לא מצטוט. זה שקול כזה. זה מהמילה המוזי שאחד עולה על השני. גם הפוך, נכון? כן. בדיוק, בדיוק. אין סוף. אין סוף. טוב, בואו נסביר את זה מצווה הזו או שלא? שירי יפה לבר. דיברתם על זה, נכון? תגיע לגן עובד. אני הומלס ברחוב שלוש שנים. לא, אבל פתאום הם
מה? הייתי משקיף גם. קראתי את הנימוק שלך. קראתי את התגובה שלך, הגבת על... על מה? הקבוק? אז ראיתי את מה הגבת, על למה? תם תעשו, מקף, כאילו שני הערות.
לאפשר זוויות המופע של שני עדים. זה הדבר החשוב. מה שעכשיו אני עושה. כאשר זוויות המופע של שני גלים זהות, הגלים זהים ברגע היווצרותם. אני רוצה שתבינו את ההערה הזאת. מה זווית מופע מייצגת אמרנו? את הגובה שבו ההפרעה מתחילה. האם אני מתחיל מהאמפליטודה ועושה כך? האם אני מתחיל מ-y שווה 0 ועושה כך? באיזה גובה ההפרעה מתחילה? מבינים את זה? הנה יש שני גלים עם אותה זווית מופע, אז שניהם מתחילים מאותו גובה, אז הגלים יהיו זהים. רק בגלל הראשון או? מה? רק בגלול הראשון. תלוי על הגלים בסופו של סינוס. ולכן על כולם. בדיוק. מבינים את ההערה הזאת? אבל אני יכול לחזור, לכל אחד מהחברים, אני יכול לחזור ולעשות את הפוץ הבא בזמן שונה. מה? לא, אנחנו מדברים על זה על זה. אמרתי שזווית המופע מופיעה בפונקציית הסינוס, אז בגלל הרמון שלך, זה גם ישר שאני מלא דור. אתה מתמיד בהפרעה ויוצר צורה סינוס רגילית. תראו, הנה דוגמה, הגל ככה. הוא התחיל באמפליטודה, נכון? הוא התחיל ב-y שהוא... נגיד זה x ו-y. אופה... אם הוא התחיל ב-a, אז יש לו איזושהי זווית מופע. עכשיו אני יוצר עוד גל שגם מתחיל ב-a. אז גם זה יש אותה זווית מופע. המשמעות של זוויות מופע שוות, זה אומר שהם התחילו באותו מצב. ולכן הם זהים. אז הגלים שלים, לא כל כך. מה זאת אומרת, אבל יש להם אותה זווית מופע, הם התחילו באותו מצב. איך כותבים את הזווית מופע? שנלמד את הסינוס הזה. אתם מבינים את הרעיון הזה? אוקיי. עכשיו, אם הייתי מתחיל את שני הגלים מפה, אז גם יש להם אותה זווית מופע, אבל היא שונה מהזווית מופע של הגלים האלה. אבל זה גם לשניהם. ואפס זה מינוס אמפליטודה? מה? אפס זה מינוס אמפליטודה? בהצלחה אמרת בין אפס לשניהם. אני יודע. כאשר ההפרש בין זוויות המופע של שני גלים, נחזור לך בעצם? לא, לא. כאשר ההפרש בין זוויות המופע של שני גלים הוא פאי חלקי 2, אוקיי? אז מפוחית. בסוגריים תרשמו חצי פאזה. רגע, כאשר תבואי להיות מופע. מה? כאשר ההפרש בין זוויות המופע של שני גלים הוא פאי חלקי 2. אמרנו שהזווית מופע נעה בין 0 ל-2 פעם, כי זה המחזור של פונקציית הסינוס. אני הכי גרוע שלו, זה פעם. מה זה המוגרסה? מה? זה המוגרסה. אוקיי, אני אסביר בקטנה כדי שתבינו. לא יודעת, זה ברדיאל. כן. תראו, מה המחזור של פונקציית הסינוס? כל כמה מעלות הוא חוזר לשם? 360. כלומר, 2π. עכשיו, אם אני מתחיל, אני יכול להתחיל אותה בכמה מצבים. אני יכול לזהר פונקציית סינוס, שתתחיל מהאפס, ותעלה ותהיה כך. נכון? כן. אבל יכולתי גם להתחיל אותה מאפס, ותהיה כך. וזה תהיה אותה פונקציה. רק זה יהיה הזזה של זאת. וכמה הזזה? זה יהיה ב-180 מעלות. כן, הנקודה הזאת...